בשם השם נעשה ונצליח, שלום עליכם. אנחנו פה לדבר על עניין של זיכוי הרבים, ובאמת מה שקורה בעולם היום, בכל העולם, בעם היהודי, יש הרבה בלבול, הרבה חוסר ידע, ובאמת רצינו לדבר עם הרב אפרים כחלון על מה הוא חושב שאפשר לעשות לזכות את הרבים, לעזור לאנשים לחזור לקדוש ברוך הוא, וממש להפיץ את התורה בגודל שבאמת להביא את המשיח בימינו. אמן. הרב. אז קודם כל, ברוכים הבאים לרב ירון ראובן ולתוכנית החדשה של זיכוי הרבים. התוכנית הזאת בעצם היא תהווה ידיעה מסוימת לא רק לאנשים שרחוקים מהתורה, אלא גם לאנשים שהם כבר בתוך התורה והם רוצים לעשות עוד בשביל עם ישראל. אנחנו שלוש פעמים אומרים כל יום בעלינו לשבח, לתקן עולם במלכות שדי. כשאנחנו אומרים לתקן עולם במלכות שדי, איך אנחנו מתקנים את העולם? בינתיים אנחנו יודעים איך מחריבים את העולם. יש לנו אטום, אבל איך אני יכול לתקן את העולם? אני עכשיו רוצה לתקן את כל רוסיה, מה אני יכול לעשות? איך אני רוצה לתקן, אתה יודע מה, לא רוסיה, ארץ ישראל. אני רוצה לתקן רחוב, אבל אני עוד לא יודע, אני לא יודע לתקן ביוב, לא יודע לתקן אבנים, לא יודע לתקן בניין, פתאום מישהו מתקשר אליי, או, אתה יכול לבוא, נשבר לי המטבח. אני לא יודע לתקן. אבל כל יום אני יודע להגיד לתקן עולם. את כל העולם, לא פחות. כן. הרחוב, אתה יכול לתקן? לא. אז איך אתה רוצה לתקן את כל העולם? והתיקון של העולם, אנחנו אומרים, במלכות שדי. במלכות של הקדוש ברוך הוא. לתקן את כל העולם, לא פחות. כאילו, אתה לא מסתפק באיזה בית, להחזיר יהודי בתשובה. לתקן עולם במלכות שדי. זה מה שאנחנו מתפללים, וזה השאיפה הגדולה. כן. עכשיו, משל, מה הדבר דומה? יש בן אדם שכל היום הוא אומר, אותה יהיה לי 100 מיליון דולר. ככה הוא פותח את הבוקר טוב. אחרי דקה הוא אומר עוד פעם, נו מתי כבר יהיה לי 100 מיליון דולר? ואחרי עוד 5 דקות, מתי יהיה לי 100 מיליון דולר? ככה כל יום 24 שעות בי, ממש 365 יום בשנה. בטוח שבשהו שלב מישהו ישפז אותו. כן. למה? כי אתה כל הזמן מדבר על משהו ואתה לא עושה את זה. כן. אתה שואף למשהו ואתה לא עושה את זה. אז בעצם יש לרב ירון, ברוך השם, ניסיון גדול מאוד, בהחזרה בתשובה, בזיכוי הרבים, בקנה מידה הבינלאומי. הוא ברוך השם פה בארץ, עשה כמה הרצאות, בארצות הברית, יש בקליפורניה, יש אפילו קהילה באפריקה, כן, ברוך השם, ששומעים דברי תורה במיאמי, איפה? תגלה לי את כל המקומות. איפה? בניו יורק, בעזרת השם, יש כל מיני מקומות בעולם. אוסטרליה. דרך ביוטיוב, שומעים את זה באוסטרליה, בבולגריה. ברוך השם. ברוך השם, השתבח שם עולד, משתמשים עם כל הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להפיץ תורה ולהגדיל תורה ולהאדיר באמת באופן מקסימלי. וזה ממש מדהים שאתה שם שיעור ביוטיוב, ובמקום כל התומעה שיש בעולם וכל השטויות וכל הדברים, אתה שם משהו ביוטיוב ויש לך אנשים שהם רוצים לדעת את האמת, רוצים ללמוד את האמת, רוצים לשנות את החיים שלהם. ובאמת, מתי שאתה שם משהו, אתה שם שיעור של שעה, שעה וחצי, שעתיים וחצי, ואתה רואה, יש לך 300 צפיות, 500 צפיות, 1,000 צפיות, זה דבר מדהים שבן אדם ממש לקח את הזמן שלו, ובמקום להתעניין בדברים של העולם הזה, הוא מתעניין בקדוש ברוך הוא, מתעניין באמת. ואז אתה רואה שיש אנשים שהם מעוניינים, והאנשים האלה נמצאים בכל העולם. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לנו שהוא מפזר אותנו בארבע פינות של העולם, אנחנו מוצאים את האנשים האלה, יש אנשים שממש חוזרים בתשובה, יש אנשים שמתחזקים, כבר שומרים מצוות, אבל עכשיו מתחזקים, למדו כמה דברים חדשים, אם זה באמונה, אם זה בעניין של כל מיני מצוות שהם לא כל כך הקפידו עליהם, או אפילו הרבה אנשים שממש מתגיירים, רוצים להתגייר ומתגיירים, וממש אתה רואה את הנבואה במסכת עבודה זרה, שממש באחרית הימים יהיו הרבה גרים, יהיו הרבה אנשים מכל אומות העולם שרוצים להתגייר, אבל זה כזה, זה דבר מדהים, בגלל שאתה רואה שהאנשים האלה שבכלל כל החיים שלהם היו שקר. כל החיים שלהם סיפרו להם סיפורים, ואמרו להם תאמינו, תאמינו, רק תתרמו באותו זמן. ועכשיו הם מוצאים את האמת, והם ממש עוזבים את הכל. לא אכפת להם על הבית, לא אכפת להם על ההורים. כן, ממש, ממש. לך לך, זהו, זהו, לך לך. כל אחד, אחד אחרי השני. עוזבים את ההורים, עוזבים את הכל, הכל, הכל. ואני אומר לעצמי, השתבח שמו לעד, יש לך אנשים שממש עוזבים את הכל רק בשביל ללכת לקהילה יהודית, רק בשביל להתגייר. יש בחור אחד עושה ברית מילה, בעזרת השם, בזמן הקרוב. אישה אחרת שאבא שלה כומר. וואו.
כומר, כל החיים שלה היא לא רק למדה, היא הייתה מלמדת. אבי אבות הטומאה, אבא שלה, והיא... עכשיו היא באמצע גיור, בעזרת השם, תוך, אני חושב, החודש הבא כבר היא תתגייר. אז דברים מדהימים. אז בצד אחד אתה רואה הרבה ניסים ונפלאות, ואתה רואה שהזיכוי הרבים הזה ממש מגיע לאנשים, מגיע ללב שלהם ומשתנים. צד שני, אתה אומר, זה לא מספיק. יש כמה? 15 מיליון, 20 מיליון, 30 מיליון יהודים, לא יודע כמה יש. אבל אתה יודע שזה לא מספיק. 500 צפיות, 1,000 צפיות, 2,000 צפיות, זה לא מספיק. אז אנחנו צריכים, כולנו, לא רק אני וכבוד הרב, לא רק הרב מזרחי, או הרב אלון הנאווה, או כל מיני רבנים שעושים. גם אתם שצופים בבית, צריכים להשתתף בזיכוי הרבים הזה. כל יהודי הוא חייב להשתתף בזיכוי הרבים. במיוחד אם אתה שומר מצוות. בגלל שזה הסיבה שאנחנו בכלל במצב הזה עכשיו. לא אמרנו שום דבר בהר סיני. אז החטא העגל, שאפילו רק כמה אלפי אנשים עשו את העבירה הזאת, הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את כולם. למה? לא אמרו כלום. לא אמרו כלום. אז מה קורה פה? זה הקדוש ברוך הוא אמר לנו את זה, הוא רצה למחוק את כל עם ישראל חס וחלילה. למה? הם ממש לא אמרו שום דבר. אנחנו לא יכולים לעשות את העבירה הזאת עוד פעם עכשיו. כל בן אדם שיודע משהו, אתה יודע פרשה אחת, תגיד את הפרשה הזאת. יודע שתי פרשות, תגיד שתי פרשות. כל מיני דברים, יש כל מיני דברים. אתה לא יודע שום דבר, לא יודע לדבר, קח דיס, תשלח לינק, משהו, כל מיני דברים שכל בן אדם, אם משהו ייקח את זה בידיים שלו, שזה משהו רציני, אני חושב שאפשר ממש להחזיר את העולם בתשובה. אבל העיקר הוא, זה שאנשים ירצו לעשות את זה. אז איזה רעיונות יש לך עוד, ממש כאילו לזכות את הרבים, וממש לתת לאנשים את הכוח ואת הרצון לעשות את זה? אז קודם כל, כמו שפתחנו בהתחלה, שכשאנחנו אומרים לתקן עולם במלכות שדי, זה שאיפה שאנחנו מתפללים על זה, ובעצם אנחנו צריכים להראות שאנחנו עושים משהו בשביל השאיפה הזאת. שלא נהיה כמו אותו משוגע שכל רגע אומר $100 מיליון, מתי יהיה לי, ולא עושה כלום. אז כדי להראות מה אנחנו כן עושים, אנחנו צריכים להקדים את הסיפור שהרב שך סיפר ואמר, שהיה פעם המלך חיפש שר משקים חדש, שר המשקים הקודמת, ומישהו שידע לדעת איך להביא למלך את הצורה של השתייה, מתי להביא לו, מתי את הכוס יין, מתי את הוודקה, מתי את המים, מתי את התפוזים, שלא יביא לו את הוודקה על הבוקר ואת התפוזים לפני השינה, הוא צריך לדעת את כל הדברים האלה. אבל מה, הוא היה צריך מישהו מאוד מאוד נאמן וכמה שיותר טיפש. למה? כי אם הוא חכם, אז הוא כבר יכול לחשוב, רגע, אולי אני אשים למלך איזה רעל, אולי אני יכול לשלוט במקומו, כמה שבן אדם טיפש הוא פשוט כמו גולם, בא, שם את העבודה והולך, זהו. אבל מצד אחד הוא צריך לדעת את כל הכללים של המלוכה, הוא לא יכול לבוא עם גרביים וגופייה ומכנס קצר להביא למלך. אז הוא צריך, בסוף מצאו איזה בן אדם אחד, מצד אחד טיפש, אבל מצד שני יש לו זיכרון טוב. אז כאילו, כל מה שאתה מלמד אותו נקלט, אבל הוא טיפש. Okay. אז וכל פעם הוא היה בא ומביא למלך את השתייה, יום אחד המלך אמר, אני רוצה לעבור למתכון דיאטטי קצת. כן. תביא לי מים, יותר משאר המשקים שהיית מביא. אז הוא הלך והביא כוס מים, ומה לעשות, בכוס של המלך היה מים עם חולות קצת. למה הוא שאב מהבאר, לא סינן את זה מספיק. והמלך ירק, אמר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אני מלך, מה אתה נותן לי? לפרה שלי אני לא נותן ככה. אתה נותן לי כזה דבר? כן. החמורים שלי שותים יותר מסונן מזה. כן. כעס עליו מאוד, אמר לו, אין כזה דבר. שאתה מביא פה מים בארמון, חייב שהם יהיו מסוננים. טוב. לימים, אותו שר המשקים, שכבר קיבל חדר בארמון המלך, פרצה שרפה בכל הארמון. כל השומרים, כל השוטרים, כל השרים, כולם באים, מביאים דליים לחבות את השרפה. פתאום המלך רואה את אותו שר המשקים, יוצא מהחדר שלו, רץ לבאר, אבל יש לו מסננת גדולה גדולה, צפופה צפופה, מתחיל לסנן את המים, עוד קצת, לא מספיק, מחזיר עוד פעם, עד שיש לו ליטר, אחרי חצי שעה, יש לו ליטר מים, הוא רץ רץ לשרפה שופך. אמרתי, תגיד לי, מה אתה השתגעת? מה אתה עושה? אמר לו, אמרת, בארמון רק מים מסוננים. אמר, כל המשוגעים האלה, מה הם עושים? זורקים מים לא מסוננים, תיכנס עליהם. אבל זה מחשבה של טיפש. מה הרב שך, שזה ככה הוא קיבל את המשל הזה מרבותיו, אמר, בשעה שפורצת אש, בשעה שלצערנו בחורים, בחורות, מבוגרים, מבוגרות, לא משנה באיזה גיל, מעם ישראל נשרפים, גבילים של תורה נשרפים,
אם זה בארץ ישראל, אם זה בארצות הברית, אם זה בצרפת, אם זה בסין, אין מקום שאין עם ישראל. ושם נופלים, וצערנו הנוער מדרדר ונופל, אם זה לסמים, אם זה לגויות, אם זה לחורבן, לקטות מסוימות. בא בן אדם ואומר, או, אני רק מים מסוננים לוקח, רק תורה בתארתה עם אנשים קדושים כמו רבי שמעון בר יוחאי. אין את זה בדור הזה. זה מלמד אותנו כשיש שריפה, מים מסוננים, מים לא מסוננים. מה שיש לך, תזרוק לך בוט את השריפה. כשפורצת אש, לא לוקחים עכשיו איזה דיפלומט, איזה אריסטוקרט, שמתחיל לדבר, ובכן רבותיי, אמש פרצה שריפה, בואו תעזרו. לא, ישר כולם צורכים אש. זה מה שאמר הרב שך, אומר, כששורפים את התורה, לא צריך להיות מרצים רהוטים, אנשים שלמדו את תורת הדיבור, את הרטוריקה, אתה יודע להגיד משהו, תצעק לעולם, תזכה את הרבים, תצעק מחללי עמות יומת, תצעק שמירת שבת, תצעק דברי תורה, כשרות, טהרה, מה שאתה יכול. כמובן, באופן הראוי, שאני אומר תצעק, זה לא תלך ברחוב ותצעק, זה לא יקרב, דרך הדר כנם וכל נתיבותי השלום, אבל הכוונה, תעשה משהו, תצא לרבים, תוכיח לכולם ולעולם, שיש עוד אנשים שאכפת להם מהמצב של עם ישראל. וכשבן אדם עושה את זה, לא משנה באיזה דרגה, באיזשהו שלב. אם זה ליהודי שממולו גר, אם זה במקולת, אם זה בבית כנסת. לפעמים בן אדם מגיע לבית כנסת, אתה לא יודע אם הוא הגיע עם ציוד או בלי ציוד. מה זה עם ציוד? עם פלאפון. בשבת. פלאפון יש לו, לפעמים יש לו גם מפתח של שלט. היה בן אדם, הגיע לבית כנסת, הזמינו אותו לעשות הגבעה. באמצע הוא עונה, מניח את הספר תורה, עונה, הלא הוא כן... אני מתפלל עכשיו, אני לא יכול לדבר אחר כך. יש 200 איש בבית כנסת. כל האנשים שתקו, לא היה להם נעים. אבל בתור רב של בית כנסת, בתור בן אדם שאכפת לך מיהודי, תבוא, תדבר איתו. אחי היקר, אתה לא יודע, אבל זה חילול שבת, אסור בשבת. שמירת שבת, השבת שמרה על עם ישראל, אנשים אסרו נפש בשביל שמירת שבת. כשאתה מגיע לבן אדם ואתה מראה לו שאתה דואג למצב הרוחני שלו, לא רק סתם צורח עליו ותלצא מהבית כנסת, אתה באמת, הוא רואה שאכפת לך ממנו, זה בעצם מקרב את אותו בן אדם, לפחות לברר. לא אומרים שמעכשיו הוא כבר יעזוב את כל השטויות, לפחות לברר, לתת לו את הצ'אנס לברר, שהוא לא יבוא אחרי 120 שנה, או לפני כן בבוא את המשיח ויגיד, לא ידעתי, והוא באמת לא ידע. כן. ועל מי תהיה החובה? על אלו שידעו ולא אמרו. בעצם עלינו, או עליכם, אתם שצופים בבית, ויודעים משהו על יהדות, ויודעים שזה דבר חשוב שראוי לפרסם, וצריך לפרסם את זה, כל אדם שיש לו איזו הזדמנות, וכשאני אומר הזדמנות, זה לא שמזמינים אותו לדרוש באצטדיון טדי, עם 20,000 איש, לא. הזדמנות זה שאלוקים מפגיש אותך עם חבר לשעבר, עם שכן, עם מישהו. זה הזדמנות, שאתה יכול לבוא ולנצל את ה... פגישה הקצרה הזאת, לתת לו דיסק, לתת לו איזה ספר, להזמין אותו לשיעור, לשלוח לו איזה פרוספקט ששם יש שיעורים. ולפעמים בן אדם לא יודע אם מעשה הכי קטן, עולמות. מעשה הכי קטן, נתת לו דיסק והבן אדם נתפס, okay. חזר בתשובה. שלחת לו לינק, במקום לראות שטויות, לראות זבל, לראות תינופת, ראה איזה שיעור של הרב ירון, או של שאר הרבנים, ופתאום הבן אדם אומר, וואו, לא ידעתי כזה דבר, לצערנו ביוטיוב, או בשאר המקומות, יש מיליארדים של סרטים. כדי למצוא שיעור תורה, צריך שבן אדם יהיה לו הרבה ניסים והרבה זכות אבות. איך בן אדם יגיע למצוא שיעור תורה? בכלל לא יודע מה זה תורה. כן. מה יכתוב? הרב ירון ראובן, שמירת שבת, שמירת הברית, הוא לא יודע מה זה הדברים האלה. הוא לא יודע מה זה הרב, הוא לא יודע מה זה ירון, ראובן, שמירת הברית, הוא לא מכיר. שמירת שבת, הוא לא מכיר. אבל כשפתאום אתה שולח לו, אתה ממליץ לו, כותב לו כמה מילים. תצפה, מענה, מצחיק, משעשע, נחמד. תראה הכל, אני מבקש, תראה בשבילי, לא משנה מה. והוא רואה וזה נתפס. כן, כן. והנה הרב ירון יעיד מהניסיון שלו, כמה אנשים כשראו את השיעורים, איזה שינויים עשו. שתבח שמו לעד, אתה רואה אנשים ממש משנים את החיים שלהם באופן מדהים. יש בחור אחד שממש הוא בא על השיעור והוא היה אתאיסט. לא האמין בשום דבר, כאילו חצי אמונה, חצי לא אמונה, אבל אני קורא לאנשים כאלה, אנשים שכאילו חצי-חצי, זה באמת שום דבר. למה? בגלל שכאילו, אם התורה היא אמת, זה 100% אמת. זה לא יכול להיות חצי אמת, זה אפילו לא יכול להיות 99% אמת. אם יש בדבר שקר, זה אומר שהוא שקר לחלוטין. זהו, זה הכל שקר.
זה מה שאומרים, מדברים עכשיו על הנצרות, הם אומרים שהספר שלהם אמת, הכל שקר באמת, ואפשר למצוא טעות בכל דף, כל עמוד בספר שלהם, בברית החדשה המטופשת הזאת, יש טעות בכל עמוד. אבל עכשיו, למה יש לך כמעט 2 מיליארד, או אפילו יותר מ2 מיליארד אנשים, שממש מוסרים את הנפש שלהם בשביל הדבר הזה? לא רק שמאמינים בזה, נותנים כסף, מעשר, אתה יודע, מעשר בכנסיות, בכנסיות, מעשר זה סטנדרט. סטנדרט, זה לא כאילו זה, הוא ייתן, הוא לא ייתן. חייב. אתה לא יכול להיכנס בכלל. וואו. היה הרב הראשי בכנסת בפלורידה, כתב איזה כתבה לפני איזה, אולי איזה שנה וחצי, משהו כזה, שנתיים. הוא אמר, יש לו איזה חבר שהוא כומר, ודיבר איתו על כל מיני דברים פיננסיים של הבית כנסת, אמר לו, יש קצת בעיה, אנחנו צריכים לאסוף כסף בזמן הקרוב, אז הכומר אומר לו, כן, זה לא בעיה בשבילך, כן, אני מתאר לעצמי שתקבל את כל הכסף בסוף החודש. הוא אמר לו, מה, אתה יודע משהו שאני לא יודע? הוא אומר, לא, אתה תקבל בסוף החודש, תקבל את המעשר של כולם, של החודש. וואו. הוא אמר לו, מה זאת אומרת, אתה מקבל מעשר? הוא אמר, כן, כל הקהילה שלך נותנים לך מעשר, נכון? לא, מה פתאום? הלוואי. הלוואי ששתי... הוא אומר, מה זאת אומרת? מה, אתם כולכם? הוא אומר, בטח. כולם נותנים מעשר בכנסייה שלנו. אז הרב התבייש, כשהוא אמר, והוא כתב בכתבה, אם 2%, 2% מהקהילה נותנים מעשר, זה כבר הרבה. וואו. 2%. אז בזה אנחנו גם יודעים ומבינים ולומדים שהיצרה, לצערנו, יש לו הרבה כסף. והוא נותן להם את הכוח הזה. אבל, לחזור לענייננו, אנחנו רואים שהברית החדשה, המטופשת הזאת, למה כל כך הרבה אנשים מאמינים בזה? מה המקור של זה? לא רק שזה יצרה. למה? בגלל שכל שקר גדול חייב להיות מחובר לאמת. אין דבר כזה שקר גדול בלי אמת. אין דבר כזה, כי זה מישהו יגלה. אתה אומר לבן אדם זה שחור אבל זה לבן, הוא יגלה תוך כדי זמן, אפילו אם הוא עיוור, הוא ישאל מישהו, זה לבן באמת, זהו. אבל אם זה כזה אפור, אולי ככה, אולי ככה, תוך כדי זמן הוא יגיד, אוקיי, אתה יודע מה, זה סוג של שחור. בדיוק עם התורה שלנו. התורה שלנו כולם יודעים, אם זה המוסלמים, אם זה הנוצרים, אם זה הקתולים, אם זה אפילו האלה מבודה, כולם יודעים שמשה קיבל את זה בהר סיני, חוץ מהאתאיסטים שהם בכלל לא מאמינים בכלום, וזה בכלל אמונה שונה, שאני בכלל לא מבין את זה, אבל כנראה בן אדם שלא רוצה שיהיה לו בוס, הוא לא רוצה להאמין בשום דבר, אז אולי זה הסיבה. אבל כולם מבינים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וכמו שבן אדם יודע שאם אני יוצר משהו, בשביל שמישהו שישתמש עם זה, אני חייב לתת לו הוראות. הוא לא יכול כאילו לתת לו את זה, והנה, קח את הדבר הזה, תלמד לבד. אין דבר כזה. הוא לא ימכור את זה, אוקיי, אולי 1, 2 ימכרו את זה, לא ידעו מה לעשות, זה, לעשות עם הדבר הזה, ויזרקו את זה בפח. אבל אני רוצה שאנשים יקנו את זה, וישתמשו עם זה, צריך לתת להם הוראות. אז כמו שבן אדם, הכי קטן, הכי, כאילו, ממש, כאילו, הכי טיפש בעולם, יכול להבין שצריך הוראות, אז ברור שהבורא שלו, שהוא שמיים וארץ, אפילו לא מספיק להשוות את אחד השני, הוא גם מבין שהקדוש ברוך הוא חייב להביא לנו הוראות. וכולם מסכימים וכולם יודעים, וכל מיני הוכחות שיש, אין סוף להוכחות שיש, שההוראות היחידות בעולם שקיבלנו זה התורה, ומשה רבנו קיבל את זה. אז עכשיו הנוצרים מה הם עשו? לקחו את התורה שלנו שכולם מסכימים שזה אמת, וציפו את זה עם שקר. אז אם בן אדם אומר, לא, תוכיחו לי את הברית החדשה, מה הם עושים? תראו את האנשים האלה, לצערנו, יש גם ישראלים שהשתתפו לעניין הזה, שמנסים להפיץ את הנצרות ואת כל השקר הזה. מה הם עושים? לא שואלים אותך שאלות, או תראה בברית החדשה מה כתוב. לא אומרים לך את זה. מה הם אומרים? תלך לתנך, לישעיה נון ג' דניאל 53, דניאל, תלך לחומש, תלך לפרשת בראשית. חושבים שהם גילו את הפסוקים האלה. לא רק שהם גילו את זה, הם מפרשים את זה. ולא רק זה, הם אומרים לאנשים תמימים שלא יודעים שום דבר, אומרים לא, אתה רואה, הישעיה נון ג' זה הישעיה 53, לא קוראים אותו בבית כנסת. כל כך הרבה שטויות, כל כך הרבה שקר.
ומה הם עושים? אנשים אומרים, אני יודע שהתורה היא אמת. אז אם הוא מראה לי משהו בתורה, אני לא יודע את הדבר הזה, אז אני מתאר לעצמי שהוא כן יודע. וואו. בגלל שאנשים כאילו הם נאיבים, הם כאילו לא, לא יודעים. אז הם נופלים, נופלים בפח. למה הם נופלים בפח? למה זה כל כך קל ליפול בפח? בגלל שהתורה שלנו אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא נתן לו הוראות איך לחיות בחיים. איך להתחבר אליו, איך באמת להתחבר אליו, לא באילוזיה, להתחבר אליו בהירה, ותוך כדי זמן, הלוואי, להגיע לאהבה, איך לעשות את רצונו, איך להגיע למצב שהרצון שלנו יהיה הרצון שלו. אבל כל הדברים האלה לוקחים קצת השתדלות. הוא לא עובד בשבילנו, כמו שאנשים חושבים, הוא לא סנטה קלוס, הוא לא, אני רוצה משהו והוא שולח לי את זה. אני קודם, אני באתי לעולם לרצות אותו. הוא לא בא לרצות אותי. וזה מה שהתהפך בנצרות. בנצרות, הם חושבים שכאילו, הקדוש ברוך הוא בא לרצות אותנו, חס ושלום, וכאילו אנחנו צריכים רק להאמין באיזה כופר אחד שמת, אם הוא בכלל חי לפני 2000 שנה, הוא מת בשבילי, ואני יכול לעשות מה שאני רוצה, כל עוד שאני מאמין בדבר הזה, באיש הזה, הכל בסדר, לא צריך לעשות שום דבר, לא צריך לשמור שבת, לא צריך לשמור תרת משפחה, לא צריך לשמור כשרות, שום דבר, כל הספר הזה שאומרים, זה אמת. בצד אחד אומרים לך שזה אמת, בצד שני אומרים, לא, לא צריך להשתמש את זה יותר. אז במה משתמשים? או עם החלק החדש. אבל לא הוכחת לי שהחלק החדש הוא אמת. כן, אבל הוכחת לך שהראשון הוא אמת. אבל אתה אמרת לי שהוא פסול. אתה רואה, אז מתי שבן אדם עם קצת היגיון, קצת, לא צריך להיות גדול הדור, קצת היגיון מבין איך אתה יכול להוכיח לי את הספר השני עם הספר הראשון, אבל אתה אומר לי שהספר הראשון באותו זמן הוא פסול. עכשיו הפעילות שלהם, הלוואי והיה לנו את המעשרות של הכספים שהם עושים להחטאת הרבים. לצערנו הם משקיעים כמעט 300 מיליון דולר בשנה רק בארץ, רק בארץ ישראל, לגייר יהודים תמימים שלא יודעים שום דבר. לנצר אותם. עכשיו, אז איפה אנחנו נכנסים פה בסיפור? אנחנו רואים למשל יהודי אתאיסט, כמו שהתחלת ואמרת בהתחלה, או שהוא מאמין, יהודי משיחי, יותר גרוע. כן. והוא מגיע אליך מהניסיון שלך. קודם כל, תספר על ההצלחות שהיו. כן. הדבר השני, איך עושים את זה? אז עכשיו, הבן אדם הזה שהתחלנו את הסיפור, הוא בא אליי אתאיסט. לא יודע, לא מבין, לא מתחבר, ותוך כדי כמה שעות הוא ישב בשיעור, אולי שעתיים, הבאתי לו כמה דיסקים לקחת הביתה, והוא התבונן בדברים, הוא התעניין בשיעור, ראה, זה דברים, כאילו דברים נורמליים, דברים, זה לא כאילו אומר לו, תשמע, אתה צריך לעשות איזה דברים מוזרים, דברים שהם רלוונטיים לחיים. דיונים. מוכיח לו שהתורה היא אמת, יש אין סוף לפסוקים שאפשר להוכיח שהתורה היא אמת, אם זה בדברים של מדע או כל דבר. רק אם יש שיעורים, יש שיעורים באינטרנט של פרופסור שור, שזה בערך 17 דקות, הוא מוכיח לך שיש יותר חוכמה בפסוק הראשון, רק הפסוק הראשון, עזוב אותו מכל התורה, 300 אלף פסוקים, יותר חוכמה בפסוק הראשון של התורה, פרשת בראשית, מכל העולם כולו. אז בן אדם שהוא קצת יש לו שכל, מבין, אוקיי, זה לא בא מבן אדם, לא יכול להיות. אז ברוך השם, דיברנו על כמה דברים מעניינים, הבן אדם אמר, אוקיי, אתה יודע מה, בוא נשמע לדיסק. הבאתי לו דיסקים של הרב מזרחי, שמע את הדיסקים, הוא ראה, שמע תורה ומדע, הוא אומר, תשמע, זה לא יכול להיות שהתורה הזה בן אדם אחד כתב אותו, לא יכול להיות, זה יש מספיק הוכחות, אין סוף. אז הבן אדם מה הוא עושה? הוא בא לעוד שיעור. ועכשיו השיעור הבא, מדברים על עוד דברים. ולאט לאט אתה רואה שהבן אדם, הוא לא רק שהוא מתעניין, הוא מתחיל להסתכל על עצמו ואומר, אם זה אמת, ואני לא עושה את זה, יש לי בעיה. אם זה אמת ואני כן עושה את זה, אני רק מרוויח. לא רק בעולם הבא שעוד לא ראיתי אותו, אבל פה. פה אני מרוויח, יש לי חופש כל שבוע. כן. כל שבוע בחינם. לא רק שיש לי חופש, חופש בחינם. איזה יופי זה, איזה כיף זה, כל אנשים, עבדנו בוול סטריט 16 שנה,
מתחננים, מתחננים לקחת חופש שבוע בשנה. מתחננים. יש לך חופש כל שבוע. והחגים. ועוד אתה מקבל על זה שכר משמיים. גם חופש, גם הסקורת. אין סוף, אין סוף לדברים הקודמים. יש לך עוד מצווה להתפנק. בדיוק. בשבת. זה הדיל הכי טוב. בן אדם נותן לך... מה העבודה שלך? לסווג ולחלק סוגים של כספים. דולרים בנפרד, יורו בנפרד. כמה אתה רוצה לשעה? אתה אומר לו... 300 דולר לשעה, אין בעיה. קח 300 דולר, וגם אחר כך כל מה שסידרת, קח הביתה. כן, כן. זה בעצם המצוות. זה באמת, זה מתי שבן אדם לא יודע, ואז אתה מראה לו את השכר, מראה לו דברים יפים כאלה, אז ברור שהוא ירצה את זה. מה היה בסוף של האתאיסט הזה? מה שקרה לאתאיסט, ברוך השם, כמעט שנה אנחנו לומדים ביחד, ועכשיו, רק לפני שבאנו לארץ, הוא היה לו חתונה אורתודוקסית. וואו. כן, גם אתם בבית יכולים למחוא כפיים. נפרדת, כשר, עם רבנים, דיינים, ממש, הכל היה כשר ויפה. זאת אומרת, מהתהום, מהחושך. אבל חתונה, חתונה, לא כאילו חתונה שכאילו, אם הרבנים באים, הכל כשר, הרבנים הולכים הביתה, אז יש ריקודים ביחד. אין דבר כזה. חתונה אורתודוקסית, הכל נפרד, כמו שצריך. הכל על פי התורה. אז אתה רואה שבן אדם, הוא החליט בשביל עצמו, לא הכרחנו אותו, לא שכנענו אותו, שום דבר. הבן אדם בעצמו רצה לעשות את זה. למה? בגלל שהוא אומר, אני, זה רצון השם, זה איזה יופי זה. הוא יברך אותי? עם כל העברות שעשיתי בחיים שלי בשביל זה? למה לא? איזה דיל זה? אז אתה רואה שיש הצלחה. מה באמת? הסוד? השתדלות. תגיד לבן אדם משהו, אם אתה יכול להגיד לו משהו, יש לך כוח דיבור, תגיד לו כמה דברים. אין לך כוח דיבור, תן לו דיסק. אין לך כסף לקנות את הדיסק בדולר או בשקל, קח לינק של האינטרנט של השיעור של הרב אפרים כחלון, שיעורים שלי, רב מזרחי, תבחר מה שאתה רוצה, מה שאתה מתחבר אליו בעצמך, שאתה יכול להגיד לבן אדם, זה יפה, זה משהו ממש, אהבתי את זה, התחברתי לזה, לא סתם משהו, ראיתי, שמעתי ואני לא יודע, תראה את זה בעצמך, תראו את זה בעצמכם, תתחברו את זה בעצמכם, בגלל שאתה יודע את מה שאתה מוכר, ואתה מתחבר לזה, יותר קל למכור את זה. האם אתה סתם אומר לו מפיץ, אוי לא, זה נראה נחמד, ראית את זה? לא, אז למה אני אראה את זה? זה כמו שהיינו עובדים בוול סטריט. כל הזמן האנשים היו שואלים אותי אותו שאלה. אני מבקש מהם מיליוני דולרים להשקיע באיזה מניה או באיזה משהו, באיזה דבר. כל הזמן אותו שאלה. אתה השקעת בזה? למה כל כך הרבה אנשים השקיעו איתנו? בקשר לשאלה, התשובה כל הזמן הייתה כן. אני משקיע באותו דבר כמוך, ואפילו הרבה יותר מה שאני אומר לך. אתה רוצה להשקיע חצי מיליון? אני כבר השקעתי 2 מיליון דולר בזה. אני מפסיד הרבה יותר ממך. לא רק שאני מפסיד את הכסף שלך, שכאילו אני מפסיד את הביזנס שאנחנו עושים, אבל אני מפסיד 2 מיליון דולר אם אני מפסיד בדבר הזה. אז מתי שבן אדם רואה שאתה שם, כאילו put your money where your mouth is, אז אתה שם את הכסף שלך איפה שהפה שלך, אז אתה רואה שהרבה יותר קל למכור את הסחורה. והסחורה הזאת זה הסחורה הכי טובה בעולם, זה אמת. זה אמת, זה רק, זה פרס אתה נותן לבן אדם, הוא לא יודע, זה כל הזהב וכל הכסף וכל הדברים הטובים בעולם לא שווים פסוק אחד, רק תדעו את זה, רק תדעו את זה, תתבוננו בדברים ותראו איזה דברים יפים יש בתורה שלנו, והבן אדם יכול לשנות את החיים שלו כמו שאני שיניתי חיים שלי, ברוך השם, חזרה בתשובה, באמת זה היה רב כחלון שעזר לנו מהתחלת הדרך, אפילו שהוא ענב, הכל מידי שמיים, אבל באמת צריכים, הכרת הטוב זה דבר חשוב מאוד, ודבר שני, צריכים לדעת, שבן אדם חייב לעשות לעצמו רב, חייב להתחבר למישהו שידריך אותו, הוא לא יכול להיות רב של עצמו, חייבים להתחבר למישהו, זה חשוב מאוד. למה? בגלל שאם בן אדם חוזר בתשובה בלי רב, תגיד לי איזה סכנה הרבנים אומרים על זה, לא אני. איזה סכנה יש לבן אדם שהוא חוזר בתשובה, הוא ראה איזה דיסק, ראה איזה משהו, אבל הוא אומר, אוקיי, בסדר, עכשיו אני אשמור מה שלמדתי בדיסק, זהו. אם אין לו מישהו שיכול לשאול אותו שאלות או דברים כאלה, היה אחד מגדולי הרבנים המחזרים בתשובה אמר שעדיף שלא יחזור בתשובה. ולמה? כי עכשיו הוא בא בשם הדת. מה זה אומר? הוא רואה את אשתו שהיא קשה לשים כיסוי ראש, אבל פעם אחת היא החליטה לשים כיסוי ראש כי היא הבינה שצריך, אבל מה? יצא לה קצת שיער מקדימה, אסור לך לצאת ככה, נועל אותה בבית.
והוא מחכה שכשיגיע לגן עדן, הוא יקבל שכר שם. זה דומה לערבים, הערבים הורגים ואומרים אללהו אכבר. הוא פוגע, מעליב, משפיל, גם יכול לתת מכות, גם יכול להרוג. ככה אני חושב שצריך, ואני הבנתי שמי שמחלל שבת חייב מיטה, אז אני הולך לעשות את זה. אבל לא למדת טוב, לא הבנת טוב, אתה לא ידעת שהיום אין את דיני סנהדרין, לא ידעת שהיום אין את שאר הדינים. זה הבעיה, שבן אדם של נורא והוא נהיה רב של עצמו, וואו, זה נורא והיום, זה ערב רב, זה לא רב. כן, זה נהיה רב עם כולם. כן, אי אפשר לדבר איתו, והוא גורם חילול השם, למה? יש לו זקן גדול, יש לו פאות, יש לו כובע, חולצה לבנה, ואפילו לפעמים חנוק של רבנים, והוא אומר ככה, ככה, כל מיני דברים, אנשים אומרים, זה הדת, זה התורה, זה רצון השם, איך יכול להיות? אז כשבן אדם שם לו רב, הוא צמוד לתורה, הוא זוכה להרבה ישויות. לסיום, שתינו רוצים לברך, בעצם להגיד את הפסוק של התורה. התורה אומרת ומברכת, ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת. מה זה יקים? התורה לא צריכה להקים אותה. אני מקים את הספר, אבל אני לא מקים את התנך. התורה לא צריכה שיקימו אותה. התורה צריכה שיקיימו אותה. אבל כתוב ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת, מה זה אומר? שיגרום לאחרים, אלו שאין בהם את התורה, שיקומו, שיתרוממו מתוך החושך, מתוך האפלה, מתוך הבור שהם נמצאים. וחס ושלום להפך כתוב שארור מי שלא יעשה את זה. אז אנחנו הולכים תמיד על הצו הטוב. ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת, וכל אלו שהשתתפו בזיכוי הרבים. בכל סוג ואופן שיהיה, כמו שהרב ירון אמר, אם יש לך כסף, תקנה דיסקים, תחלק. יש לך כוח דיבור עוד יותר טוב, תדבר, תפיץ הלאה. לא צריך הרצאות של עשרות אנשים. אחד על אחד. אם אין לך לא כסף ולא דיבור, תעתיק את הלינק, תפרסם, תפיץ, תכתוב כמה מילים, מומלץ, בחום, תראו כל בן אדם שיעשה את זה. יזכה לשפע ברכה והצלחה. וכל ברכות התורה הכתובים, גם בספר התנך וגם בכל התורה שבעל פה, אם זה המשניות והגמרות, ובוודאי, בלי ספק, בן אדם שרוצה ישועה, יזכה לישועה הכי גדולה, כשהוא יתחיל להפיץ את זיכוי הרבים, בכל האופנים שאמרנו, ואם יש לו רעיונות נוספים, בשמחה. ועל ידי זה, גם יקרב את הגאולה הפרטית שלו, ואת הגאולה הכללית של עם ישראל. אמן. יהודים יקרים, תפיצו את התורה, תתחברו להשם, ובעזרת השם, כולנו נחזור בתשובה. אמן ואמן. תודה רבה.